שלום חבר'ה, אז אני נמצאת כאן בגני התערוכה, חלק מהכנות לפסטיבל הגיימינג שעומד לקרות השבוע, ואני רוצה להזמין אתכם לקחת חלק בפעילות מגניבה, למה אני עם משקפי שמש? בפעילות ממש ממש מגניבה שאנחנו משיקים לרגע ההשקה, ששיתוף הפעולה החדש והנורא נורא מרגש שלנו עם האתר G2A. מה שאתם צריכים לעשות זה להיכנס ללינק שנמצא בתיאור הסרטון למטה, לעקוב אחרי הרעות, וחמישה מכם יוכלו לזכות כל אחד בעותק למשחק סוף הדרך. כל הפרטים נמצאים בתיאור הסרטון למטה. אתם חייבים לעקוב אחרי כל ההוראות, וככל שאתם צוברים יותר נקודות, אז הסיכוי שלכם לנצח הוא גבוה יותר. אז כל הפרטים בלינק בתיאור הסרטון למטה. על שיתוף הפעולה עצמו אנחנו נספר לכם ממש ממש בימים הקרובים. הוא הולך להיות מאוד מאוד מרגש ומאוד מאוד מעניין. הולך להיות לכם אחלה תוכן ואחלה אקסטרה תוכן. ובנוסף אנחנו רוצים גם לספר לכם שאנחנו עומדים לחלק לאחד או אחת מכם אקסבוקס 1, yes yes. איך זה הולך לקרות? אתם צריכים להיות חברים באפליקציה שלנו, כי הפעילות עצמה קורה באפליקציה שלנו. אז אם עוד לא הורדתם את האפליקציה שלנו, אתם מוזמנים להיכנס לתיאור הסרטון למטה, לבחור את הלינק הנכון ל-iOS או לאנדרואיד ולחכות להורות. זה ייקח קצת זמן, אבל זה שווה את זה, תאמינו לי. אז חברים, חג שמח, מפה מגיימין, מקווים לראות אתכם ביום רביעי הקרוב. אני חוזרת למשקפיים כי אני מסונברת מהשמש. שיהיה חג שמח. ביי ביי.